שיש לי רצונות מסוימים שאני רוצה כאילו חיצוניים, ואני מבינה שלא משנה מה אני אעשה חיצוני, עדיין אני תמיד אחווה חוסר סיפוק. אז מה אני אמורה להבין? איך אני אומרת, מה שאני הבנתי שבשביל להסתכל יותר פנימה, אם אני אבין ש... לא אכפת, תקשיבי, מה הבעיה? הבעיה היא שעדיין אני רוצה את הדברים החיצוניים. אז מה הבעיה? אה? אז מה הבעיה? הבעיה היא ש... אני אפתור לך כל בעיה, מה הבעיה? תסביר לי מה הבעיה. לא משנה איזה בעיה, רק תסביר לי מה הבעיה. הבעיה היא שאני לא מצליחה... כאילו... מה את רוצה? מה את רוצה ומה קורה? מה את רוצה? אני רוצה משהו חיצוני. לא, בסדר, יש כרגע מצב, נכון? איזה מצב את רוצה שיקרה? כאילו, תראי, את שלא יודעת שאלה, כי יש מציאות ויש מה את רוצה. אז הפער הזה יוצר אצלך את השאלה. עכשיו, אני מנסה להבין מה את רוצה שיקרה שלא קורה כרגע. נגיד, אני כרגע ככה ואני רוצה שיקרה ככה. מה הפער? אני רוצה להפסיק לרצות את המשהו החיצוני הזה. את כרגע רוצה דברים חיצוניים, ואת רוצה להפסיק לרצות דברים חיצוניים. למה? זה רציתי. ו? מה הבעיה בזה? לא, סתם, אני רוצה להיות שבעת רצון. למה? תראי, את אומרת שאלה, יש לך שאלה, נכון? אני מנסה להבין מה הבעיה בזה. מה נפוך הבעיה? אפשר לך עד מחר, ושאלה מה... נכון, אני יש לי זמן עד מחר. עד מחר יש לנו זמן, תראי, יש לי מה הבעיה בזה. איך אני יכול לפתור לך בעיה אם אני לא מבין את הבעיה? מה הבעיה? תראי. גם אני לא מבינה למה אני רוצה להגיד טוב. נו, זה גם מה שאני שואל. אולי את לא צריכה לרצות להגיש טוב. אולי. אז בואי נחזור. אבל אני עדיין רוצה מה לעשות. אז למה זה תופס אותה? כי היא לא בטוחה. כי היא חושבת אולי אני צריכה להרגיש טוב, לרצות להרגיש טוב, ואולי אני לא צריכה. אז למה היא לא בטוחה? אני חושב שהיא לא צריכה. אוקיי. אתה הבנת למה זה תופס אותה? אבל אני גם באותו משהו דומה לשאלה. כולנו בקורפית שלי לדעתי. אני לא הבנתי שאלה. מה? אני לא הבנתי בבור שלמה. איך אפשר לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב? רוצה להרגיש טוב? כי אני רוצה להרגיש טוב. רוצה לסבול? אתה רוצה לסבול? כן. הנה, אני מדבר איתך. אני לפעמים מגיע לנקודה שאני אפילו לא יודע מה כאילו אני רוצה. אם לא הייתי רוצה לסבור, לא הייתי מדבר איתך. אני מרגשת מאוד, זה לא יודע. מה? דמגוגיה, אבל זה לא באמת. אני אומר לך באמת, ואתה חושב שזה דמגוגיה. אני לא אמין, כן, אני לא אמין לך שאתה סובל מזה. אל תאמין לי. בסדר. תמיד זה חייה, אתה לא מאמין. רגע, אתה לא מאמין לי שאני סובל מזה שאני מדבר איתך. אז אם אני לא סובל, אני נהנה מזה. אז מה טוב לי בזה שאני אדבר איתך? אתה לא נהנה לא סובל, אתה יכול להחליט. אולי. לא אכפת לי, סובל. תראה, היא רוצה להרגיש טוב, זה מצב נתון. כל אחד רוצה להרגיש טוב. מצב נתון. השאלה הזאת, אחרי שהגעת לזה שאתה רוצה להרגיש טוב, על זה כבר אי אפשר לשאול למה. אולי אפשר. הגעת כבר לסוף, כדאי. רגע, חכה, חכה. זה מצב נתון. זה סיפור שאתה רוצה להרגיש טוב. רגע שנייה, זה מצב נתון שהיא רוצה להרגיש טוב. זה מצב נתון שהיא גם לא רוצה לרצות להרגיש טוב. כי היא כל כך רוצה להרגיש טוב, שהיא אומרת, הלוואי שכבר הייתי מתפטרת מהרצון הזה, ואז לא לי בעיה. זה מה שהיא אמרה קודם. היא אמרה שהיא מעדיפה להשתחרר מהרצון. למה? כי היא רוצה להרגיש טוב. עכשיו, שאתה אומר, אי אפשר לשאול על זה. את יודעת מה כאילו, את כאילו רוצה או שיש לך רצון שהוא עמום כזה שאת לא יודעת מה? לא, היא רוצה לא לרצות דברים, לא לרצות, ואז אם היא לא רוצה... אבל אני שואל אותה. רגע, חכו. אתה אמרת אי אפשר לשאול למה אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? על זה לא שואלים. כן, זה לא שואלים. עכשיו, שנייה. עכשיו, זה שהיא רוצה להרגיש טוב, זה מחויב המציאות או אפשרי המציאות? לא, זה לא מחויב. שנייה. או שזה מחויב, או שזה אפשרי. עכשיו, אם מחויב המציאות שתרצה להרגיש טוב, עכשיו, בוא נניח שזה מחויב. זה לדעתי מחויב, כי כולם רוצים להרגיש טוב, הם חייבים את עצמם להרגיש טוב. הנה, הוא הביא טיעון, אומר, אם כולם, כנראה שזה מחויב. שני יודעים שזה לא נכון, אז מה אם כולם? אני לא זוכר. אני לא יודע שזה. בוא נניח שזה מחויב. בוא נניח שהרצון להרגיש טוב הוא מחויב. מחויב שהאדם ירצה להרגיש טוב. נניח שהוא מחויב. אני לא יכול לזאת את זה, כל יותר שורש.
אדם רוצה, אדם הולך יותר לכיוון העונג מאשר לכיוון הכאב. לא משנה, בסדר. לא משנה, זה רק החלפת את המילה. נתתי במקום להרגיש טוב, תקרא לזה עונג. בסדר, לא משנה. לא, כי זה יותר בסיסי נראה לי. יותר בסיסי, אני בדקתי יותר בסיסי, זה רוצה להרגיש טוב. מה זה משנה אם נוח? תקרא לזה טוב, עושר, שמחה, מה זה משנה? אותו דבר. עכשיו, אם לרצות להרגיש טוב, זה מחויב. בוא נניח שלרצות להרגיש טוב זה מחויב, בסדר? עכשיו, כרגע יש לך רצונות חיצוניים, נכון? האם הם מחויבים או אפשריים? אז למה את בהם? אני מוכן. אז בואי נבדוק, אז בואי נבדוק. רגע, זה אפשר. נגיד שלרצות להרגיש טוב זה מחויב. עכשיו, תני לי דוגמה לרצון חיצוני. נגיד להיות בריאה, נגיד. כן, עכשיו, זה מחויב שתרצי להיות בריאה? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, רגע, שנייה, רגע, אני מנסה לומר משהו. אם אתה מבין שזה מחויב המצב שלך, אז לא רע לך במצב שלך. כדי שיהיה לבן אדם רע, הוא צריך לחשוב בתוכו שהמצב שלו הוא אפשרי ולא מחויב. למה? כדי שיהיה לבן אדם רע, הוא בעיה מחויב. כן. עכשיו, בוא נגיד עכשיו ברגע זה, חתכו לי את הרגל. כן. אם רע לך מזה, זה בגלל שאתה חושב שאפשרי שיהיה אחרת. נכון. בואי, יש לי בעיה לקבל את זה. רגע, זה לא נכון. כן, אבל... אני מבין שגם אני יכול לחיות בלי רגל, ואני מבין שאני יכול... אתה לא מרוכז, אני לא דיברנו על זה. גם לא נושא אחר, אבל... אם עכשיו צובטים אותך, למה רע לבן אדם? כי הוא לא רוצה שיצבטו אותו. נכון? נכון, הוא רוצה משהו אחר. זאת אומרת שהוא מצליח לדמיין משהו אחר. זאת אומרת שהוא חושב שלא מחויב שזה יהיה ככה. זאת אומרת שלא מחויב שזה יהיה ככה. נכון? נכון או לא? זאת אומרת שאם היית חושב שמחויב המציאות שיצבטו אותך, עד כדי כך שלא היית יכול לדמיין שלא צופטים אותך, אז לא עליך רע מזה שצופטים אותך. הבנתי אותך, אבל בוא נחזור לדבר מה שאני אמרתי. אני מבין. רגע, זה נכון. כן, אני מבין שזה לא מחויב שאני אחי, אני יכול למות. יכול להוריד לי רגע. אתה מעביר את הפוקוס למקום אחר. אבל אני לא רוצה את זה. אבל אם זה יקרה, אני אקבל את זה. אתה לא רוצה את זה. אבל אם זה יקרה, אני אקבל את זה. כמו יש לי ברירה. תקשיב, זה מה שאני אומר. כשאתה חושב שמחויב שזה ככה, אז לא רע לך. כשאתה חושב שאפשרי שזה יקרה ואפשרי לשנות, אז אתה רוצה לשנות. מה שאני בעצם בא לומר, את יש לך עכשיו מצב כלשהו, מצב. עכשיו, אם את חושבת שהמצב הזה מחויב המציאות שהוא יהיה ככה, אז אין שאלה, ככה זה מחויב. וזהו, כאילו, אין שום טעם לדון בזה. זה מחויב שזה יהיה ככה. אבל בתוכך, את אומרת, לא, לא מחויב שזה יהיה ככה. אפשרי שזה יהיה ככה. עכשיו. השאלה לא באה מהאפשרות. את, יש לך כרגע מצב נתון, שאת רוצה רצונות חיצוניים ולא מתאים לך רצונות האלה, נכון? עכשיו, אם היית חושבת בלב שלך, בלב, אם היית חושבת מחויב שאני תמיד ארצה רצונות חיצוניים, אם היית חושבת שזה מחויב, אז לא היית יכולה לדמיין את עצמך לא רוצה רצונות חיצוניים, ואז לא היית יכולה לרצות לא לרצות רצונות חיצוניים, ואז לא הלך רע בזה שאת רוצה רצונות חיצוניים. אבל את אומרת, לא! זה שאני רוצה רצונות חיצוניים זה רק אפשרי. אני יכולה גם לא לרצות רצונות חיצוניים. עכשיו, אם את באמת חושבת, עכשיו, מהמקום שאת חושבת שזה אפשרי, אם את מזדהה עם המקום שאת חושבת שזה מחויב, אז אין שאלה, כי את לא יכולה לרצות את ההפך. אבל אם את מזדהה עם המקום שזה אפשרי, אז זה אפשרי. אז מה הבעיה בזה? כאילו, מהצד שהמצב שלך מוכרח, אז אין שאלה. הוא מוכרח, סגור, סופי, אין אפשרות. ככה זה, אין לך אפשרות לשנות. אין לך, חבל על הזמן. אתה תמיד תרצה רצונות חיצוניים, תמיד תרצה להרגיש טוב, תמיד להתנגש, תמיד תרגיש רע. ככה זה, סופי, סגור. עכשיו, זה מהצד שזה מחויב. עכשיו, מהצד שזה אפשרי. עכשיו, אם את מבינה מה זה אומר אפשרי, זה אומר שאפשרי שזה יהיה לך, אפשרי שזה יהיה ככה. למה אמרת דבר? הבעיה היא במחשבה שהאופציה שנייה יותר טובה. מה? הבעיה היא... הבעיה היא שאתה מערבב דבר עם דבר. הבעיה היא שאתה... הבעיה היא שאתה מערבב את הדברים. למה אנחנו לא יודעים עכשיו הפוך? מה? למה אנחנו לא יודעים עכשיו הפוך? מה שאני מנסה לומר לגבי המצב שלך,
אם הוא מחויב, אין שאלה. ואם זה אפשרי, אז זה אפשרי. אז מה הבעיה? כי זה אפשרי שתרגיש שירה. אפשרי, אני מבין שזה אפשרי. כי אפשרי שתרגיש שירה, זה לא בעיה שתרגיש שירה. אני מבין שזה אפשרי שאני ארגיש שירה, אבל עדיין אני אבחר להרגיש שירה. עוד פעם, אדום. תסתכל, אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. מחויב המציאות, מחויב, לא אפשרי. מצד אחד, בואי נצמצם, נגיד מצד אחד מחויב. מצד אחד, מחויב המציאות שבן אדם ירגיש רע. מהצד של הנפרדות, שאתה קיים, ושאתה אומר זה אני, זה לא אני, מחויב שתרגיש רע, אין אפשרות להסתמק מזה, גם אם מה שאתה רוצה. אתה קיים, פירושו שיש משהו שאתה חסר אותו. אתה חסר אותו, יש לך רצון, אתה מרגיש רע, זהו, סופי, סגור, מכל הצדדים. מצד שני, לא, מאותו צד, אם אתה קיים, מחויב שגם תרגיש קצת טוב. למה? כי אם אתה קיים, אז יש משהו שאתה כן, יש משהו שאתה כן ויש משהו שאתה לא. נראית, מהצד של הנפרדות, מחויב שיהיה לך טוב ושיהיה לך רע. אין דרך מילות, אין אפשרות, אין אופציה. יפה. האופציה היחידה, שאתה אומר, האופציה היחידה, זה להגיד, אני לא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע. אין אופציה עכשיו, לא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע, זה קיים רק במקום שבו אתה לא קיים בכלל כנפרד. עכשיו, ביום שתהיה מוכן לוותר על כל הטוב, אני אעשה לך מחיקת חובות לכל הרע. אז אני הבנתי שלא צריך שיהיה לי טוב, זה לא מעניין אותי הטוב. באמת, כאילו הבנתי את זה כבר, כאילו, מספיק זמן. אבל עדיין, אני פועל בעולם. נו, מה הבעיה עם זה אבל? אבל עדיין... אז זה בסדר. אבל עדיין, זה מה שאני אומר לך, אני יודע שאני יכול למות בכל דבר, אני אומר לך יכול לכלות, אני יכול לעשות תמונה. אתה בסוף צריך לסיים בשאלה. עכשיו, שנייה, אבל אני דרך אגב, שתבין אותי. אז אני לא כל כך מימן. מה זה להבין אותי? הבנתי שבסופו של דבר, הפחד הכי גדול שלי, מה זה פחד? לא רוצה למות, אני אשמור על עצמי כמה שיותר. הבנתי את זה. אבל אם יגיע יום אחד ליפול הפור ואני יכולה, יקרה לי איזה משהו, אז אני אקבל את זה, איזה ברירה יש לי לעשות? מה, אני כאילו מסתכל? מתי הוא שאל את השאלה? זה מסתכל, אני כזה אומר, בוא נראה, מתי זה יבוא השאלה? זה כבר, אני אקח את זה כל מיני דברים. מה שאני מבין, הבנתי שאני, שכאילו, בוא אני פוס עם משהו. תקשיב, אתה תמשור עמוק, תקבש את השאלה בראש ותשאל אותה רמחה. בסדר. הבנתי, אני לא מחפש את הטוב. כאילו, הבנתי שהטוב זה רק קצת, זה כמו רע, זה לא משנה. אם אני ארגיש טוב, רק אני ארגיש רע, אם אני ארגיש רע, רק אני ארגיש טוב, זה לא משנה, כאילו. אז מה השאלה? אני, כאילו, את השוויון, את הפער ואת הכלום. אני לא יודע, אני שואל את השאלה. אולי אין שאלה. מה הבעיה? אתה עכשיו יושב בכיסא, מה? שאני לא מגיע ב-100% לכלום הזה, כאילו, אני לא מתנהל בעולם בכלום. אני מסביר. יפה, מה אמרתי לך? תרכז. אמרתי לך, אתה רוצה להיפטר מהרע? אתה חייב לוותר על התור. עכשיו תרכז, תנשום. כשאתה אומר, אבל אם אני בכלום, אני לא יכול לתפקד בעולם, פירושו, אתה עדיין נאחז. אבל זה שאתה רוצה לתפקד בעולם. אין אפשרות לתפקד בעולם. אין אפשרות.